לפני 50 שנה הייתה אישה בשם שושנה, קראו לה שושנה, הייתה גרה בצפון הארץ ברמת הגולן. היא קנתה בית, רצתה לקנות בית שיהיה לה כנכס, ועד היום היא מזכירה את הבית הזה בכל חודש ב-12,000 שקל. הסיפור הזה שאני מספר לכם עכשיו זה לא סיפור של פיות, וזה לא קרה לפני 50 שנה, וגם לבחורה לא קראו שושנה. אבל אחת מהלקוחות שלנו, והיא לא הראשונה ולא האחרונה, שקנתה 3 מבנים מאיתנו, 3 מבנים של 50 מטר, כמו שאתם רואים פה בסרטון. 3 ביחד, עם ההובלה, עם ההתקנה, עם כל התוספות של הפינישים, עם כל הגמרים המיוחדים שהיא ביקשה ורצתה. 3 מבנים של 50 מטר, 2 חדרי שינה, עם מקלחת, עם שירותים, עם מטבח, עם הכל. לא עלולה יותר מ-600,000 שקל. פחות מ-600,000 שקל עם ההובלה, עם ההתקנה, עם הכל. וכבר מהשבוע הראשון, בשנתיים האחרונות, היא מזכירה את המבנים האלה, קבוע כל מבנה ב-4,000 שקל, ומכניסה 12,000 שקל כל חודש. אין שום סיבה היום שבן אדם יצטרך ללכת לקרוע את הכיס ב-2-3 מיליון שקל. היום אתה יכול להביא במחיר פשוט מצחיק, במחיר של פחות מ-3,000 שקל למטר, ברמה של קומפלט, שמחזיקים בדיוק כמו מבנה של בנייה קונבנציונלית, למעלה מ-100 שנה, בבידודים הכי טובים, בגמרים הכי טובים, בקונסטרוקציה הכי חזקה. תפנו אלינו עוד היום, יהודה מבנים, ואנחנו נדאג לכם.